אחד, להשלים משפט, לא להרגיש לבד. אנשים קצרים במשפחה גדולה, ילדים קטנים ועוד אחת סקנה. הם לא מכאן, מארץ רחוקה, אולי מטוס גדול ייקח אותם בחזרה. עיניים אחרות, לעלות דעה גבוה ובסוף למחות מהמכה שוברת את היד, לא עצובה שבועיים גימלים יכול להיות נחמד לחיילים יפים שלא עוברים דירה למקום קר יותר בתוך האדמה הוא לא מכאן, מארץ רחוקה אולי מטוס גדול ייקח אותו בחזרה ואם אנחנו שניים טוב לנו בינתיים נדבר אז הכי חכם הוא גם הכי טיפש אם תאמין באישיות גדולה אז היא תיתן לך את החיים שלך במתנה ותתחבר לעולמות גבוהים ותגלה שיש בדרך אנשים טובים ושחיים זה חלק בשנייה אולי הצד גיוס ייקח אותך בחזרה בשביל ילדה קטנה של ההורים שלה נמאס אז הם החליפו מדינה ירוקים שורפים לי את היד יש לטון הכסף ובכל זאת הוא לבד ומתחשם מאומנות טובה מאוכל חצי חיים מבחורה יפה מתי תבין זה לא מרש נשים שיהפכו אותך להיות האנשים החדשים ואם אנחנו שניים טוב לנו בינתיים נדבר אני מקשיב ונכבד שאנחנו שניים זה טוב לנו בינתיים בוא נדבר לאט אני אקשיב